28 באפריל, פרק שלנו בטרספיל, בתים מפוארים, זה סיבוב מהיר, כל הבתים. בית שלנו בבנייה. בית נוסף. לוט 15. לוט 14 ולוט 15. הבית הזה 14. וואו, זה בית יפה מצד שמאל. מי חי? סוף הדרך. וואו, איזה בית. סוף הדרך. וואו, אני חושב אחד הבתים הכי יפים בפרויקט. עוד בית שלנו, בית נוסף. וואי, מי חי, איזה בית. אני ממש מתרשם מהבית, מדהים מה שהולך פה. הבית מטורף, מטורף. אני חייל תמכור, תגור בו. היי. בית נוסף. אמרתי, הנה הבית שלך בהמשך. איזה יופי. הבנתי שיש אפליקיישן לבית להשכרה, נחזיק אצבעות. בית בהמשך. 3760. אסוויל. איזה יופי. איזה גינה יפה מאחורה. מדהים. שלוש שבע חמש שלוש, שף של אריק. איזה בית. שיהיה בהצלחה.